את הרגע הזה, משפחת חג'אג' לא תשכח לעולם. היא יצאה בבוקר מהבית, ליוויתי אותה לדלת ואמרתי לה, איפה שתלכי בירושלים, אנחנו נהיה אחרייך, אנחנו נהיה צמודים אלייך. בדיוק היום לפני שנה, סמוך לשעה 1:15 בצהריים, דרס מחבל ממזרח ירושלים קבוצת חיילים בתלת ארמון הנציב. פשוט הצהריים מדברת איתו, הוא אומר, כנראה היה פיגוע, יש מלא אמבולנסים, אני מדליקה טלוויזיה, אני רואה אוטובוס, מטיילים, אחרי זה אמרו חיילים, שאמרו צוערים, התחלתי אני כבר להשתולל בבית. ארבעה צוערים נרצחו בפיגוע, וביניהם סגן שיר חג'אג' זכרה לברכה. סביבות 5:45, משהו כזה, פתאום ראיתי אותם נכנסים. מהאינטרקום, עוד ראיתי אותם, הסתובבתי, הייתה על המיטה, בדיוק קוראתי אליה, אמרתי לה, מירב, הם באים. הרגשה שלי הייתה שזהו, נגמר. נגמר, כאילו... נגמר העולם? נגמר העולם, נגמר עולי החיים. ככה, הייתה לה, זה שהם נכנסו, זה מה שעבר לי בראש. זהו, נגמר. משפחת חג'אג' עדיין מנסה לאחות את השברים של האסון הכבד שפקד אותם, וספק, ספק גדול אם הפצע הזה יגליד אי פעם. הרגשנו שדברים מתנהלים בצורה נכונה, ילדה בקור קצינים, הכל הכל היה טוב. היינו בתקופה מאוד אופטימית בחיים. ההפסד שלנו עם שיר הוא כל כך גדול, אנחנו כל כך מופסדים. מאז הפיגוע יצאו מירב והרצל למאבק. המטרה היא למנוע את החזרת גופתו של המחבל לבני משפחתו, ובמקביל לפעול לגירוש משפחתו מירושלים המזרחית. עונש מוות למחבלים זה חלק מההרתעה, חלק מסל דברים שצריכים להיות כדי להרתיע. זה לא רק, זה כמו אומרים לנו, הריסת בתים, עזוב, זה שטויות, זה מה, זה, אתם מתעסקים, זה לא מרתיע. גירוש, זה לא מרתיע. אז מה מרתיע? זה לא רק עונש מוות. אנשים לפעמים מתמקדים, מה, הם רוצים למות, לא, הם לא רוצים למות. יותר טוב להם לפעמים בבית כלא מאשר אצלהם בכפרים. אנחנו משפחות שכולות, מזן חדש, אנחנו לא ניתן את הלחי השנייה. יום השנה לפיגוע, ואנחנו חושפים לראשונה את ההתכתבות בקבוצת הוואטסאפ של קורס הקצינים, דקות לאחר הפיגוע. החיילים מנסים לברר מי נפגע ומה מצב הפצועים. ההתכתבות מצמררת וממחישה את האימה באותם רגעים ואת החשש מי מבין חבריהם אינו בין החיים. ראינו שם שהם פתחו איזה קבוצת וואטסאפ כל הצוערים. תודיעו שאתם בסדר. ואז כולם, אני בסדר, אני בסדר, אני בסדר, אני בסדר, אני בסדר. ואז בשביל שלב שואלים, מי יודע מה קורה עם שיר חג'אג'? הרצל חוזר אל ההתכתבויות עם ביתו כמי שמחפש זיכרון אחרון. בסוף הערב שקיבלו את זה, אז רשום שהיא נהרגה. ואני אומרת לעצמי כמה הייתי מוכנה לשלם. מה לא הייתי מוכנה לתת כדי לקבל את המילה הזאת, אני בסדר, אמא אני בסדר. מוכנה לתת הכל בשבילה. אמא אני בסדר. שלוש מילים.